מגיל קטן אני מחכה אותך. אתה מקור להשראה שלי, ואתה תמיד תהיה הגאווה שלי. אתה שרת, חבקני אל, אתה לי נחמה. אל תביאני לבושת וכלימה, שמור עליי כבבת עיניך, הקדוש ברוך הוא שמר עליך. אני מגיל קטן שר אבישי הלוי, במקום להגיד אבישי לך אלי, ואתה הבאת את עצמך, השם לנו לקח אותך כשי גדול. בשבתות שהיית מגיע אלינו היינו שרים בלי סוף. בשבתות שהיית מגיע אלינו היינו שרים בלי הפסקה. היית אומר לי איזה מקם זה ואיזה מקם זה. היית נעים הליכות, כל מקום שהלכת אהבו אותך. היית מצחיק, היית זורם. וחכמים אומרים כל שרוח המקום נוחה ממנו, רוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. היית מעריך לומדי תורה, בפורים ובחנוכה היית מחלק כסף לכל המשפחה. בשבת האחרונה שהיית אצלי, התפלפלת איתנו בדיני חושן משפט. אמרת לבן שלי שאסור להרוג נמלה בשבת. היה לי רגש עצום אליך, בכל פעם שרצית אותי מיד אני הייתי שם בשבילך, בכאב ובשמחה. זכיתי להיות לצדך בשבתות ובחגים, בשבתות חתן שעשינו ביחד. זכית לשמח מיליוני חתנים וקלות. אמרת לי שאתה רוצה לסגור מעגל, היית באירוסים שלי ובחתונה שלי, בבריתות של כל ילדיי, ועוד חודש רציתי שתשאיר לבן שלי בבר מצווה, ואמרת לי שאתה תסגור את הנגן בשבילו. אנחנו נעשה לשמור על עדן שונה, על נועה ועל הדל. אנחנו נשתדל לחזק את פני, אתה אהבת אותה, ונגד כל הרוחות שבעולם שאמרו לך אחרת, אתה היית שלם עם הלב שלך ותמיד חזרת לאהבה שלך. אנחנו נחזק את אמא בשבילך. אני רוצה למסור מסר בשם כל המשפחה, שלמרות כל הכעסים ולמרות הכל תתחזקו באהבת איש את רעהו, באהבת איש את אשתו ואישה את בעלה. נעשה הכל לעילוי נשמתך. אנחנו מבקשים את סליחתך שלא כיבדנו אותך כראוי ולא תמיד התעניינו בך ולא אירחנו אותך ברגעים שהיית לבד. יהי רצון שתנוח על משכבך בשלום לצד אבא שכל כך אהב אותך, וביחד תפעלו לרחם עלינו ועל כל ישראל בביאת גואל צדק ותחיית המתים, ויאמרו אמן. תמיד לפני שאני מדבר, אני נותן לך לשיר כדי לפתוח את הלבבות, ואחר כך אני מרגיש שאני יכול לדבר. איך אני יכול עכשיו לדבר מולך בלי ששרת, בלי שפתחת את הלבבות? אבל התשובה היא, אין אחד שלא נפתח לו הלב כשהוא רואה אותך ושומע על כל מה שקרה. התפקיד שלך תמיד היה לפתוח את הלבבות של עם ישראל, ואת זה עשית בגאון עוד מימי ילדותך, קידוש השם שעשית בכל מקום. אז הרב אלבז שיחיה לאורך ימים אמר לך לפני שהגעת לישיבה אצלו, אמר לך, אני מקנא בעולם הבא שלך, כמה
כמה זכית לשמח בני אדם. כל ימי חייך היה לך תפקיד ועשית אותו וכנראה השלמת אותו. להיות רק לצד הנכאים והכאבים, וידעת תמיד להיות לצידם ולעזור להם ולשמח אותם. כתוב בפרשה לא תאמץ את לבבך, אומר רבנו בחיי, מה זה לא תאמץ את לבבך? מלומר דברי תנחומים, כמו שכתוב שהמפייסו גדול מכולם. תמיד פייסת, תמיד נכנעת. עליך נאמר, הנעלבים ואינם מולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. וגם אם היית שומע כאילו לא קרה כלום, דקה אחר כך שוכח את הכל, כאילו אתה והיה עקב, והיה זה לשון שמחה. אדם שמעביר את השמחה הלאה זה רק על ידי שהוא עקב. היית בהכנעה ובענווה. לפעמים הייתי צריך לומר לך, תראה, אתה ליד ציבור, אתה תעריך את עצמך, הייתי צריך להגיד לך. ממש היית כאסקופה הנדרסת. והקדוש ברוך הוא מבקש את הנרדף, ומבקש את מי שנכנע, וזה מה שאתה. תמיד היית נכנע, דיברו פה נכנע להורים, נכנע לאמא. כל מילה ידעת לכבד אותה, ידעת להעריך אותה. אני מבקש להודות לכל, לא זכינו, לא נתת לנו בכלל את הזכות לעזור לך, ואתה תמיד עשית את הדברים, וגם בפטירתך הלכת בלי שום, אבל בכל אופן, לכל מי שדאג לך עכשיו, יהודה שושן שדאג לך לכל העניין של הקבורה, ואשתך שדאגה לכל דבר שהיה חסר לך, דאגה לזה. וכמובן, האחרונה שהקדוש ברוך הוא ייתן לה אריכות ימים וייתן לה כוחות. באמת, אין בלי היכולת שהקדוש ברוך הוא ייתן לה, אין אפשרות באמת לחשוב איך אמא מתקדמת הלאה. כי אתה היית, כמו שדיברו פה, היית ממש לידה, לצידה, לכל אורך הדרך. יבולה המוות לנצח, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים. הקדוש ברוך הוא ינחם את בנותיך, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם לזיווג הגון בעיתו ובזמנו כל אחד. הרב תופיק, מילים אחרונות. הראש ישיבה של יצחק, הרב תופיק. אז אולי אספיק אותו למטה. אנחנו רוצים להספיק לקרוא אותו לפני חצות. אני מבקש ממך סליחה בשם כל המשפחה, אבישי, ואנחנו ברור לנו שאתה מוכל לנו, אנחנו מוכלים לך, מוכו לך. עקביה בן מעלליל אומר, תסתכל בי שלושה דברים ואין אתה בא, לידי עבירה, דם יין באת, ולאן אתה הולך?
לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון יין באת, ולאן אתה הולך לנקום עפר מוות עולה, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דיברה חרמותה וימליך מלכותה ויצמח קולקנה ויקרב משיחיה, וחי יכול וביום יכול וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלה ולעלה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחום נעלם מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יתקלח חרבה בחופנה ומותנה מרעים בשין יעדי מיניה ומנחום ומעל עמי ישראל ואמרו אמן. יהן של אמר רבה מן שמיה חיים ושרה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה רבע והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. עם קדוש אנחנו יורדים עכשיו לחלקת הקבר, זה במערב, ורק ברכבים יש שם חנייה. יורדים את הירידה, לוקחים קצת ימינה ויד שמאלה. שער יוסף. אלוהינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו יושב בסתר עליון, צל שדי יתלונן אומר לאדוני מחסים וצודתי אלוהי יפתחו, כי הוא יצילך מכך יבוש מבדרות וכסף תחת כנפיו תכסה צינה וסוחרה מיתו, לא תירא מפחד לילה וחצי עוף יומם, מדבר באופן יהלוך כתב שוק צהריים כל מצדך אלף ובבא מימינך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט שלמת רשעים תראה, כי אתה אדוני מוציא עליון שמת מעונך לא תעונה אליך רעה ונגע לא יקרא בעונך, כי מלאכיו יצא אליך לשמורך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך ותיגור באבן רגליך, שחת בפתן תיגור מוס כפיר ודנים בלי חשד בהפלתהו סגבהו כי ידן שני תקראני בעינהו, עמו אנוכי בצרה חליצר וכבדהו אורך ימים מסביר. הוא גם החזיר את גושתו. אתה יודע מי זה גושתו? הודיין, עבדה עם איריס. עבדה עם איריס. יש חניה. רק לפני. אין, אפשר לזוז אבל אני יודע, האוטו שלי בחניה של נגד. זה לא אפשרי? בהליכה זה המון. לדעתי זה המון. שגם ברכב של החבר'ה כדי שלא יצליח. תקשיב, הליכה נגיד בהלוך, זה כל ירידה. איפה ששם? כן.
יש לי שהולך ברגל, שיש לו עלייה אדירה. בוא איתי לברכת. בסדר? דלת, מה נשמע? שם לכם ממש. כן, זה רחוק. היית בשבילו כמו מאיר. טובות, מה אני אגיד לך? כן? בשורות טובות, מה נעשה? איזה צעיר, חברים הולכים, זה מזכיר. כל בני החבורה צריכים לבוא. תאמין לי, ממש. גזירה, גזירה. אי אפשר להסביר את הגזירה מסע הלוויה של הזמר אבישי לוי שנהרג בטרגדיה קשה. אין הסבר לטרגדיה הזאת. אין הסבר איך הוא נהרג בערב שבת שהיה משמח אנשים בשבתות. דווקא בערב שבת נמחץ למוות על ידי הרכב שלו. למה? מה רע בסיני? איזה רכב זה? תדע לך שהיה לי את האוטו הזה, והאוטו הזה, ברגע שאתה מוציא, אתה נועל את החגורה, מבחינתו הוא חושב שאתה באוטו. שאתה נוסע, וזה מה שקרה אצלו. קרה לי אצלי בבית, בחניה של הבית, קרה לי שהאוטו כמעט עלה עליי. כי שמתי את החגורה, בדיוק מה שקרה. אבל נוסע קדימה, לא רוורס. לא משנה, באיזה מצב שהוא היה, הוא נוסע. האוטו היה על רוורס. זה פחד פחדים. שמע, כי אני אגיד לך, זה מטריד, האוטו הזה הוא מטריד. כן, אבל האוטו הזה מטריד, הרעש של החגורה שלו מטריד, אז כל נהג שעולה לאוטו הזה, פשוט עוצר את זה. לא יש לו מעצבן מאוד הרעש של ה... זוכר שהיה לי אותו. היה לי אותו חודשיים, אהבתי אותו. כן? לא ממליץ לך. מה אתה רוצה לקרוא? מלא בעיות מחפש את אחרות. האקציות. אתה רואה חשמל גם. לפחות תהנה מהעסק שלך איזה כמה שנים. יש לו בעיה אתה שאם בא עליי כל הלוויה הזה, אתה בא אין עליי. לאוטו הזה בטריה, הוא נעצר. זה בעיה אחרת. אבל יש לו... בכל אוטו נעצר. גם, הוא לא עובד לבנזין. אבל בכל אוטו נעצר. בנזין האוטו רוצה, עושה על 10 כמה. וזה אני אהבתי אותו. אבל מבחינת הבעיה הזאת זה קרה לי. אל תגיד עליי דברים. אל תגעתי ואתה תצביע עליי. תגיד לך אופי, באים עליו, גם על דרייבר? היה עושה זמן, אלוהים לוקח רק את התוכנית. כנראה, לא יודע, לא ברור. 50 אני מתחיל לפחד כבר. שפע לו זמן, מה שהוא עושה, כל ה... כנראה, לא יודע, לא ברור, שלקח סתם משפחה. גיל 50 אני מתחיל לפחד. גיל 50 זה 2/3 מהחיים, אתה יודע. התחלתי לראות מה, שמעת? אסור להוציא את החגורה, לנעול את החגורה באוטו הזה. אנשים שואלים אותי, אז אני אומר לכל מי שמקשיב עכשיו בלייב, שתדעו שבג'קו ובכל הרכבים החדשים, נכון שהחגורה מטרידה מאוד עם הצפצופים והרעשים,
אסור להוציא או לנעול קבוע את החגורה. פשוט תשימו חגורה כחוק ותוציאו את החגורה. זה הכל. האוטו... שנייה אליסף, אני פה ליד האוטו. האוטו לא ידע שהוא יצא מהאוטו. פשוט לא ידע. אני ליד האוטו שאני... כאילו מבחינתו, מבחינת הרכב, יש חגורה, יש בן אדם. ולכן האוטו דרדר עליו. זה מוות מיותר, מוות מיותר. לאדם יקר מאוד. היה אחד יעקב יזי, נפטרה, מה זה מספר הספר? הוא היה אצלנו בשנה אחת, איזה אחי, אבל כתבו בין שההורים שלו חיים. חזן, הרב אליהו אוזן, הכל נגזר משמיים ודאי, אין ספק. כל אלפי האנשים, כולם היזם הכירו אותו, כולם... מה קרה? מה קרה? משה קרה, איך הוא אהב איתה? אין לזוז, כל הזמן של הפשע. אין, יש אוטובוס תקוע, הולכים ברגל. שבסתר לא נמצא שרד מה מקסים שלו, כי הוא לא אוהב אותה, בוא, כי הוא יציל לך מפחד קרוש מלב על הפרצות. זה מישהו נפטר. ציבור רבה מנך אליך לרגש, רק אין לי שמעת השם תראה, כי אתה לא אין עושים שם. לא תעושה אליך. אלעד! איך לא הגעת? אורן הרב אליהו, הרב אליהו אוזן, גדול החזנים, נמצאים פה בצער בלוויה של האיש הכל כך קשה, שהיה ילד הפלא של ירושלים. אציל המידות נעים מהליכות. ממש ככה, ילד הפלא של ירושלים, ענב, שמח. הוא היה לוי. לוי. שירת הלוויים, שירת הלוי. בית המקדש נביאה. וואו, קשה, קשה לדבר. לא יאומן, טרגדיה. הרב אליהו אוזן שנראה אותך רק בשמחות ותמשיך לשמח את עם ישראל. 45. מה נשמע? בשורות טובות, שבוע טוב. בשורות טובות. מה נשמע? בשורות טובות שכואב הלב, אין הסבר. אין הסבר, שבוע טוב. אין הסבר, עבודה קשה מאוד. איפה אמירם? אמירם. אמירם, אני רוצה להזמין אותך לשידור בעוד 10 דקות ברדיו. נפתח מפה את השידור, את התוכנית שלי השבועית, עם שיר, ואתה מכיר את כל השירים של אבישי, אני רוצה, תן לי איזה שיר שבאמת יהיה לעילוי נשמתו בזמן הקשה הזה אנחנו חבקן יהיה לשמן עכשיו ברדיו. בתוכנית הקודמת, כן. וואו, זה באמת כואב וקשה, אני לא מאמין שאנחנו כאילו מדברים פה בסיטואציה כזאת, אבל באמת בתוכנית הקודמת עליתי לשידור וסיפרתי קצת על אבישי ועל על התעשיית המוזיקה שהיא כל כך מאוחדת וכל כך אוהבת. בשבילנו זו טרגדיה נוראית, כי זו הפעם הראשונה, אנחנו כל כך הרבה רגילים להיפגש בשמחות ובדברים טובים, ופתאום כולם פה, אתם רואים פה כמות של אנשים שכולם בהלם, ובאמת אי אפשר בכלל לתאר את הגודל של הכאב הזה.
אם אנחנו אומרים על שיר, אז אנחנו שמענו בתוכנית הקודמת את חבקי ניאל. איזה שיר, איזה מילים. אבל אולי באמת הייתי מציע שתשים את אל האושר. אל האושר? עם הנאי בהתחלה שבוכה, אנחנו נבכה כולנו. זה באמת כואב לנו. אליהו הנביא זה שיר שמח מדי לעכשיו. אין הסבר לדבר הזה. בן אדם שהיה שכן שלי גר אחריי 7 בתים. והיה מתארח אצלי בשבתות, והיינו מתפללים יחד בבית הכנסת. מביא מנגינות ורעיונות מיוחדים לתפילה. בשנים האחרונות גם זכיתי שהתארח אצלי בלילי שבתות. היה אוכל אצלי, היינו שרים, שירת הבקשות, מקאמים. אנשים לא הכירו אותו. אחד שגדל כילד הפלא, גם אתה, מירם, גדלת בירושלים. גדלנו על ברכיו. כל המוזיקה. ממש. אני לא מדבר על כל הזמרים שהוא עשה להם את העבודה של הקליפ מילים. 90% זה רק מראה על הצניעות של הבן אדם. יהודה שלום, כמה אנשים פה שאני מכיר נמצאים. אל האושר זה אלבום של... אני לא מסוגל לחייך. בקרביים, בנשמה שאי אפשר להסביר, אני לא יכול לדבר. תשמע, הוא כתב לי, הוא הוציא עכשיו אפליקציה של מילים לשירים. שמעת את האפליקציה שהוא הוציא? אז הוא ביקש שאני אעשה לו איזה משהו לאפליקציה. והוא כותב לי, הצ'אט GPT כתב, אבישי לוי המלך, הוא אומר לי שלא תעז לכתוב את זה, תמחק את זה מהצ'אט GPT. אתה יודע שאנחנו נפגשנו ביום ראשון האחרון באירוע של אדם מאוד יקר שפגשתי אותו כאן. אני הייתי הדי-ג'יי, ואבישי היה מתחילת האירוע עד הסוף, הכבוד שהוא, כאילו אני מסתכל עליו, אני אומר, בן אדם בסדר גודל שלך, אני אומר את זה, יש לי גאווה מגעילה שאני מגיע לאירועים ככה כמה דקות, אומר מזל טוב ברכותיך, בן אדם היה כל האירוע מההתחלה עד הסוף. אדם שידע לכבד. זה צניעות של בן אדם. מגיע, מכבד, אפילו ל5 דקות, נותן את הכבוד, מגיע, משמח והולך. כל אירוע. פשוט לא לוקח לעצמו כלום. זה פשוט הזיה. איבדנו בן אדם. גם אם לא היו נותנים לו לשיר, הוא לא היה מתבייש. חזי בן עמי, מכיר אותו גם כן, איש יקר. זה עצור, אף אחד כולם פה כאלה. חבר צמוד מגיל 8. אין הסבר. גיל 8 אנחנו ביחד. וואו. שבת ביחד. אתה רואה פה, אמירם, אתה רואה פה, אנחנו 12 בלילה, יצא שבת לפני כמה שעות. אנשים, לא יודע איך הגיעו לפה מכל... אני הגעתי מטבריה, דהרתי כל הדרך. אני לא יודע איך אנשים הגיעו, תראה, כל הזמרים הגיעו לכבד אותו. רבנים, ראשי ישיבות, כולם. אוי, אבא, ירחם עלינו. שמח לכולם. ומחזירים לו. אנחנו עכשיו עושים מצווה, מלווים את הנצווה. בואו נלווה אותו. שניפגש רק במקומות שמחים. אמן. לא נתפס. אין הסבר. טוב, מסע הלוויה. כן, כולם היו פה. אותו דבר כמו שלי, 20 בסוף. תשלח לי כמה שמות שלי. כן, נעמוד. כן, בטח. שלח לך. אין בעיה, שלח לי באהבה. טוב, אנחנו נסגור כאן את השידור, כי אני חייב להיכנס לשידור ברדיו. אז אנחנו נסגור פה את השידור. תודה רבה לכל מי שהשתתף. יהי רצון שלא נדע עוד צער. אני אסכם את המסע הלוויה הקשה. מסע הלוויה של הזמר אבישי לוי. עכשיו אומרים לי כונני איחוד ההצלה שהיו שם בהתחלה, שהם קיבלו את זה מאוד קשה, ודבר אחד יכול לאמר כאן, שהוא לא יצטער, הוא נהרג במקום. ונקווה שבעזרת השם לא נשמעו כאלה דברים, ונפיק לקחים מהדברים האלה. אנחנו נפתח את השידור בעוד 8 דקות בכל ברמה. שיהיה בשורות טובות. איזה 20 פעם. אוקיי, תתקדמי לי.